פרק י"ד. ויהי בימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדר לעומר מלך אלם, ותדעל מלך גויים. עשו מלחמה את ברע מלך סדום, ואת בירשע מלך עמורה, שנאב מלך אדמה, ושם עבר מלך צבויים, ומלך בלע היא צוער. כל אלה חברו אל עמק הסידים, הוא ים המלח. 12 שנה עבדו את כדר לעומר, ו13 שנה מרדו. וב14 שנה בא כדר לעומר והמלכים אשר איתו, ויקו את רפאים בעשתרות קרניים, ואת הזוזים בהם, ואת האמים בשווה קרייתיים, ואת החורי בהררם שעיר עד אל פרן אשר על המדבר. וישובו ויבואו אל עין משפט היקדש, ויקו את כל שדה העמלקי, וגם את האמורי היושב בחצצון תמר. ויצא מלך סדום ומלך עמורה ומלך אדמה ומלך צבויים ומלך בלע היא צוער, ויערכו איתם מלחמה בעמק הסידים. את כדר לעומר מלך אלם, ותדעל מלך גויים, ואמרפל מלך שנער, ואריוך מלך אלעשר, 4 מלכים את החמישה. ועמק הסידים בארות בארות חמר, וינוסו מלך סדום ועמורה, ויפלו שמה, והנשארים הרה נסנסו. ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה, ואת כל אוכלם, וילכו. ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם, וילכו, והוא יושב בסדום. ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי, והוא שוכן באלוני ממרא האמורי, אחי אשכול ואחי ענר, והם בעלי ברית אברהם. וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ילידי ביתו 18,300, וירדוף עד דן. ויחלק עליהם לילה הוא ועבדיו, ויקם וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. וישב את כל הרכוש וגם את לוט אחיו, ורכושו השיב, וגם את הנשים ואת העם. ויצא מלך סדום לקראתו אחרי שובו מהכות את כדר לעומר ואת המלכים אשר איתו אל עמק שווה, הוא עמק המלך. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון קונה שמים וארץ, וברוך אל עליון אשר מגן צריך בידיך, וייתן לו מעשר מכל. ויאמר מלך סדום אל אברהם, תן לי הנפש והרכוש קח לך. ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימותי ידי אל אדוני אל עליון קונה שמים וארץ. אם מחוט ועד שרוך נעל, ואם אקח מכל אשר לך, ולא תאמר אני העשרתי את אברהם. בלעדי רק אשר אכלו הנערים וחלק האנשים אשר הלכו איתי, ענר, אשכול וממרא, הם ייקחו חלקם.